רצנו לחייל הזה, הרופא התחיל לטפל בו ואני מסתכל עליו. ילד כזה צעיר, יש לו הקסדה של הג'אנטיקס, הוא היה מפקד טנק. וכדור של צלף פגע לו מכאן, נכנס לו מכאן ויצא לו מכאן. אני מסתכל עליו, שוכב על האלונקה, מסתכל לו לתוך העיניים. ואני רואה כאילו, אני רואה בן אדם בלי נשמה, שהנשמה יצאה ממנו. כאב זה משהו שמצלק אותך בפנים ולוקח אותך שנים רבות קדימה. אני יכול להגיד היום בוודאות שאני מסתכל לאחור, שאירועים שקרו אז עדיין חרוטים אצלי עמוק בפנים. ברור אחרי שחברים שלך נהרגים וחברים שלך נפצעים, יש הרגשה של כאב. זה דבר טבעי. אתה כואב גם נראה לי את הרגשות של מה שקורה עם המשפחה בבית. כאילו, יש את הגאווה והכל, ואתה יודע שאתה עושה משהו חשוב, ואתה יודע שאתה שומר על המשפחה שלך, אבל אתה גם תאר לעצמך מה עובר עליהם כרגע בבית, וזה כואב לדעת מה הם עוברים. כאב זה משהו שמלווה אותך כל החיים, גם פיזי פחות, פיזי, אתה יודע, אנחנו יודעים, נקרא לזה, יודעים להכיל את הכאב הפיזי. הכאב הנפשי זה משהו שלצערי, אתה יודע, אין לזה איזה תרופת קסם או פתרון בית ספר. אתה אוגר, מסיים, אז פתאום עוברים כמה ימים. אני זוכר שישבתי עם אחי הגדול וסיפרתי לו את הסיפור על החייל, שפתאום חשבתי על אמא שלו, ופתאום באותו רגע התחלתי לבכות כמו ילד בן 3. פתאום זה יצא אצלי. מן הסתם יש לך כעס לאויב. אתה יודע שהכניס אותך למצב הזה. אתה יודע שבגלל האויב אתה שם, מן הסתם אנחנו מדינה שלא מתחילה מלחמות. לא היה לי הרבה כעסים במבצע, בגלל שכל דבר אין לו הסבר. מוות, צחוקים, יציאה, כניסה, אין דבר כזה הסבר בשדה קרב, אבל יש דבר כזה שנקרא רחמנות. והיה לי מפקד שבזמן הרתק עבר שם איזה כלב שוטה, ואתה יכול להבין כלב שבזמן ירי הוא פשוט מתרוצץ לכל מקום. אז הוא עבר מול המקלעים ופגע פה כדור והוא התחיל לפרפר מול הפרצוף שלנו. אז כנראה המפקד לא רצה לזמן עוד כוחות אויב אל הכיוון שלנו, אז הוא פשוט הוציא אקדח וירה לו בראש. דבר ראשון, אתה כועס כי אתה כועס על הסיטואציה, אתה כועס שזה בכלל קרה, אתה כועס שמישהו היה צריך להיפגע. אבל בדיעבד, אחרי שאתה מגלה גם מאיפה זה הגיע, זה בכלל, זה כעס לא מובן כזה, כאילו כעס שמלווה בלמה אחד גדול. יציאה, גם כי גלעד שליט היה שם, וגם כי כבר היינו קרובים לעיר עזה ורצינו לכבוש ולהביא הישגים יותר משמעותיים, ועם כמה שרצה לשמוע את המח"ט שלך אומר בקשר, חבר'ה, קפלו ציוד, הם חוזרים הביתה, תצאו דרך החוף לזיקים, אתה גם לא רצית לשמוע את זה. אני תמיד האמנתי שאחרי שאתה נמצא שבוע או שבועיים במחנה פליטים, ואחרי שאתה בטוח שניקית אותו, שזהו, זה נגמר. המחנה נקי, ובשנים הבאות, זהו, אתה לא תיכנס לשם, ניקית אותו. וכל פעם, אחרי שבוע או שבועיים שקוראים לך להיכנס עוד פעם פנימה, אתה תיבא מתאכזב. קצת מוחזב מהביקורת, וכל מיני קולות כאלה, לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, שמאל, ימין, אבל כל מיני קולות לפעמים שצצים ברגעים קשים כאלה, על המוסריות של הצבא. קצת מאכזב אותי. מאוד מאוד קשה לי לראות את זה שלא מוכירים תודה לחיילי צה"ל, סך הכל, בלי להיכנס אפילו במילימטר לפוליטיקה. הם מבצעים החלטות שהונחו על ידי הדרג המדיני, ועושים את זה בצורה הטובה ביותר, מסכנים את החיים שלהם, מסכנים את החיים של המשפחות שלהם, שמי שלא יודע גם להיפצע, זה הופך בן אדם להיות בתקופה מסוימת או בתקופה לצערנו גם לא מוגבלת, תלוי בכל המשפחה שלו, זה משהו שמשנה חיים, ואנשים באמת מוסרים את כל נפשם בשביל לשמור על הפיסת אדמה הזאת, ואני מאוד מאוד קשה לי לראות שלא מוכירים לזה תודה.
התאכזבתי בעיקר בגלל שחזרנו עם ארון, מה שנקרא. זאת האכזבה שלי, לא מצה"ל, לא משהו שקשור למדינת ישראל, אבל בסוף זה מאכזב, למרות שזה חלק מהלחימה וחלק מהמלחמה שלנו. האכזבה זה קשורה חד משמעית למוות. האכזבה מבחינתי זה שאולי יכולתי להציל אנשים שלא הצלתי, למרות שאני יודע שזה לא הייתה באשמתי. למרות שאני יודע שהייתי רחוק מהם, שלא היה לי שום השפעה על העניין הזה, אבל זו תחושה שאי אפשר להסביר אותה.